13 שנים הפועל עפולה שוב עם הגדולות של הכדורסל הישראלי. אני רוצה להגיד שאני מקדיש את הערב הזה לאבא שלי ולאמא שלי ולאשתי והבנות. אני לא נושם טוב. הייתי רוצה שזה יימשך עוד כמה ימים, כי באמת זה עולם שבו הפיק הוא נורא נורא קצר ונורא עוצמתי, והרגעים האפורים הם נורא ארוכים. רוי פרל בן 45, מאמנה של העולה לליגת העל בכדורסל הפועל עפולה, כבר מסתובב שני עשורים בשדות הליגה הלאומית. עכשיו הפיל ליגה לראשונה, ועוד עם קבוצת נעוריו. עשיתם עבודה נהדרת. השני שאני רוצה לברך זה את מאמן העונה, את רוי פרל. שוב פה חלום ילדות וחלום של הרבה שנים. המועדון הזה זה באמת בית שני. עברתי בעצם מחוגים כמשחקן עד נוער, ואחר כך גם בבוגרים. הקשר של משפחת פרל עם הפועל עפולה הולך הרבה אחור. זה תמונה מ-1967. ששיחקנו עוד במגרש הפתוח, אני פה באמצע. הייתי הולך למגרשי כדורסל יום-יום, אז הייתי לוקח, אני זוכר שהעגלה הייתה, לא היו עגלות גבוהות, הייתי צריך ללכת עם גב כפוף, הייתי לוקח אותו למגרש. בערך מהיום שאני זוכר את עצמי, אז אני רודף אחרי אבא על מגרשי כדורסל. היינו ביום מן הימים לראות איזשהו משחק, היו מלא אנשים, וראיתי שאנשים קולים סלים וצועקים וזה. ושם אבא שאל אותי, תגיד, אתה רוצה להירשם לחוג? והשאר היסטוריה. עכשיו, כאשר אבא פחות מגיע לאולם, זה תורה של אמא יפה. בגיל ארבע, הרועי הזה לקח את הגרביים, גרבי ספורט של אבא שלו שהם כאלה, וגרב אותם בבוקר, ולקח את הנעליים הגדולות, ועם זה הוא רוצה ללכת לגן. ואני מורה, אני מתביישת. רואי, מה יגידו עליי? מילי, אתה, מה יגידו עליי שאני לא משתלטת עליך? התקפה של הפולה ישראל תצא מחדש. דקה 25 לסיום המחצית. הפולה עיר עם היסטוריה של כדורסל. לפני 13 שנה היא ירדה ליגה בגלל בעיות כספיות. עכשיו היא חוזרת ונושא השיחה של הקיץ. יהיה איך לא. אתם עשיתם את שלכם, עכשיו תורנו. הגזבר פה יושב לידי ומבין את המשמעות. כולם אומרים, הגזבר לא שייך לכלום. יש כאן ראש עיר. אנחנו נבנה כאן ארנה של בין 2,500 ל-3,000 מקומות, שתהיה גם במה טובה לכדורסל וגם במה שתתאים לאירועי תרבות. עפולה לא הייתה השנה הקבוצה הכי עשירה בליגה הלאומית, וגם לא זו שנתנו לה את מרב הסיכויים לעלות. על פיצפטריק ועל ז'ורנו מהפינה השנייה! וואו, אבל איזה יופי של ניהול התקפה! לא הייתה תחרות על תהילה, לא הייתה תחרות על מי ינצח את מי ומי יותר טוב מי. לא יודע להגיד לך מהרגע הראשון, תגיד שזה קבוצה שעולה ליגה ישר, בוודאות, אבל משהו מיוחד הורגש פה מההתחלה. I just like, you know, the quietness of it. I'm from the big city, you know, New York. You know, everybody being home in their house at like 8:30, and you know, you're hearing the dogs and people snoring, and it's just a very peaceful setting where I could just like be on my own and think. המקפיץ הכי טוב במזרח התיכון, אולי בעולם כולו, ואין עוד מלבדו. לא רע, לא רע. הוא שקט ורגוע כלפי חוץ, אבל עלה במבעבעת בפנים. פעם היא גם הייתה גולשת החוץ. קרה לי לאורך השנים שאמרתי דברים או שפלטתי דברים שהם לא לעניין. ברור לי שכל מילה לא במקום, אתה לא הולך שמח הביתה. אתה יכול לנגב את החלב מהשפתיים שהוא מדבר אליי, זה הכל. חמש, שש שנים האחרונות התקרבתי קצת גם לנושא הדת. תהליך של שליטה בדברים, תהליך של אהבת הזולת, איך ללכת ולדבר בצורות מסוימות, שדווקא הראה לי פרספקטיבה קצת שונה. אני מרגיש יותר נינוח. עכשיו, אחרי שעלו ליגה, נשבר קצת הדיסטנס, ואפשר גם לעשות חיקוי של רועי. מה אתה רוצה?
היא הכי גאה בו בעולם. כל כך חיכינו לזה, כל כך הרבה שנים. בגלל משוגעים כמונו, הדברים קורים, כי כסף לא יצא לי מזה. אני מקווה להצליח לעשות עונה טובה, בהחלט להישאר בליגה, כן. זאת השאיפה העיקרית. שתמיד, תמיד, תמיד החלומות שלו ירוצו אחריו ויחבקו אותו. לא חשבתי שזה יהיה מביך כל כך. הבוקר יעלה, השמש תזרח, הציפורים כמו בסיפורים יזמרו.